טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים. הנושא שבחרתי לשתף אתכם בו הוא נושא שכבר עסקתי בו במסגרת הזאת, בתחילת הדרך של המפגשים שלנו, אבל זה עוד היה כשזה לא היה בזום והדברים לא היו מוקלטים, ואין בית מדרש בלא חידוש, אז אני מרשה לעצמי לחזור על הדברים ולשתף את הציבור הקצת יותר רחב בדברים. ניגש מיד למצגת כדי, רק שנייה, אני ניגשתי למצגת אבל לא עשיתי שייר סקרין, אז אני אעשה שייר סקרין. הנה בבקשה, תגידו לי רק שאתם רואים, תענהנו שאתם רואים, יפה מאוד. ובכן, רק שנייה, נעשה את זה ככה, אתם רואים קצת אולי יותר טוב, כן? יפה. אז אנחנו רוצים לדבר היום על נושא שהוא תמיד אקטואלי במדינת ישראל, בוויכוחים האינסופיים, במתח שבין הרשויות, הרשות המחוקקת והרשות השופטת, ואני רוצה לעסוק בשאלה מה יש למקורות היהודיים לומר בנושא הביקורת השיפוטית על החקיקה. בעצם הצגת השאלה יכולה להיראות משונה ומוזרה, משום שהאם אפשר בכלל לדבר במסגרת המשפט העברי על ביקורת על חקיקה, בכלל האם אפשר לדבר על חקיקה. יש במשפט העברי, זה לכאורה הדעה המקובלת, בוא נאמר, הבלתי מקצועית, היא שהמשפט העברי זו מערכת סגורה, אם אפשר לומר, של נורמות, של הלכות, של מצוות, שהיא קיימת כמערכת דתית, אפשר לומר, ומה לחקיקה ולדבר הזה. ובכן, צריך מיד אם כן לסלק את הדעה הקדומה הזאת, ולקבוע בצורה חד משמעית, שיש מנגנונים שונים בעולמו של המשפט העברי שמכירים באפשרות של שינוי והתפתחות של נורמות משפטיות בתוך המסגרת ההלכתית עצמה, בתוך המסגרת של המשפט העברי עצמו. המשפט העברי לא בנוי רק מן הנורמות שקבועות בהלכה הכתומה, אם אפשר לומר, או הצרופה, ומה שאפשר לכנות כדין תורה, או אפילו אם נצרף לדין תורה גם את הדינים ורבנן, כלומר אותן הנורמות שחכמים הוסיפו, וזה כבר אומר, אם חכמים הוסיפו זה אומר שהיה להם סמכות חקיקתית להוסיף נורמות, אבל יש גם מנגנונים של התפתחות והתאמת הנורמות למציאות משתנה על פי הצרכים החברתיים באמצעים שונים. אנחנו נדבר היום על האחד מהם, על תקנות הקהל, אבל צריך להזכיר, ואולי גם נזכיר את זה בהמשך בחטף, בהקשר מסוים, שיש לנו את מושג של משפט המלך, שמאפשר אם כן איזושהי סמכות חקיקה למלך, סמכות חקיקה ושיפוט למלך. יש גם את המושג הכללי עוד יותר של דינא דמלכותא דינא, ואני לא אכנס עכשיו כי הזמן לא יאפשר לי את הדבר הזה, על היחס בין השניים ועל ההבדלים שביניהם. אני רוצה לגשת מיד לנושא של תקנות קהל, כאחד מן הכלים המרכזיים לחקיקה בתוך המסגרת של ההלכה היהודית. כלומר, גם במסגרת הלכתית, שהיא מסגרת הלכתית דתית, יש לכאורה מקום לחקיקה שהיא לא חקיקה שנעשית על ידי גופים דתיים פרסה, אלא על ידי הקהל, על ידי הציבור, או על ידי נציגי הציבור. המקור לדבר הזה, וזהו המקור הבסיסי, הלקוני מאוד, הקצר מאוד, אבל המאוד מאוד חשוב, כי הוא סוחב על גבו את היכולת המאוד משמעותית של חקיקה בתוך המסגרת, מה שהיה המסגרת הקהילתית, שבה היו מאורגנות
הקהילות או הציבורים היהודיים לדורותיהם, בין בארץ, בין בחוץ לארץ, זה המקור שנמצא במסכת בבא בתרא, המקור הקצר שבפניכם בדף ח' עמוד ב'. כך אומר התלמוד שם, ואנחנו נראה בהמשך שהמקור לדבר הזה הוא בעצם מקור תנאים, מקור מן התוספתא, אתם יכולים לראות את זה מתוך העובדה שמדובר במקור שמנוסח בעברית, וכולנו יכולים להבין אותו, זה לא מקור בארמית, ורשאים בני העיר להתנות על המידות ועל השערים ועל שכר פועלים, ולהסיע על קיצתן. אני חושב שכל הקטע הזה ברור על פניו, חוץ מאשר הסיומת שלו להסיע על קיצתן שדורש פירוש, אבל כל פנים אנחנו שומעים כאן שבני העיר, כלומר, יש ציבור של בני אדם המאורגנים כקהילה, כעיר, ומתעורר הצורך לחוקק הסדרים מהסדרים שונים כדי להסדיר את היחסים בתוך החברה, אז הם יכולים, וכאן ניתנות דוגמאות אחדות, להתנות על המידות ועל השערים, כלומר לקבוע שערים, שערים של עלות של מוצרים נניח, או על שכר פועלים, ולהסיע על קיצתן. המושג להסיע על קיצתן, כאמור, לא לגמרי ברור, רש"י מפרש, להסיע על קיצתן, אומר רש"י, לקנוס את העובר על קיצת דבריהם, קיצתם, קיצה זה הסכמה או החלטה, כן, ההסכמה הציבורית שהתגבשה, ההסכמה הזאת, כדי שהיא תהיה ברמה של נורמה משפטית, כפי שלימד אותנו הפילוסוף קלזן, מה שצריך להיות בצידה זה יכולת אכיפה. ולהסיע על קיצתן זה הביטוי ליכולת האכיפה. להסיעם מידת דין תורה, אומר רש"י, ואת אף על פי שהנורמה הזאת שנקבעה היא סוטה מדין תורה, היא לא דין תורה, אבל יש סמכות לציבור לקבוע הסדרים שהם הסדרים שהם סוטים, חורגים מדין תורה לפי הצרכים. בדין תורה לא נקבע שכר פועלים, שכר מינימום או שכר מקסימום, לא נקבע שקובעים את הגובה של שערי המוצרים האלה או האחרים, אלה הם דברים שהם לפי דין תורה, צריכים להיקבע לכאורה על פי חוק ההיצע והביקוש ועל פי חופש המסחר, אבל אם מתעורר הצורך בחברה כן להסדיר את הדבר הזה, הרי שבסמכות החברה לעשות את זה. כפי שאמרתי לך, המקור בעצם של המושג הזה נמצא כבר בתוספתא, שבו אנחנו קוראים את הדברים בצורה קצת יותר מפורטת, בוא נראה כאן במקור בתוספתא מתוך מהדורת ליברמן, ורשאים בני העיר להתנות על השערים ועל המידות ועל שכר פועלים, שזה ממש דומה למה שאנחנו ראינו במה שמצוטט בתלמוד, רשאים לעשות קיצתם. פה הנוסח שונה, לא לעשות על קיצתן, אלא לעשות קיצתן. ופה נראה שלעשות משמעו להכריח, לכפות, כמו המושג שוודאי מוכר לרבים מכם, המושג של גט מעושה. גט מעושה זהו גט כפוי, לעשות בלשון חכמים זה להכריח, לכפות. ואם כן, אנחנו שומעים את אותו הרעיון שההסדר נקבע, ויש בצידו גם סמכות אכיפה. והתוספתא ממשיכה כנראה בהדגמת הדבר, אם כי אנחנו נראה שזה לא לגמרי הדגמת הדבר, כי הנושא במשפט הראשון שקראנו זה רשאים בני העיר, בני העיר דהיינו תושבי המקום, לא נאמר לנו כיצד ההחלטה מתקבלת בין תושבי המקום, מה צריכה להיות דרך קבלת ההחלטה הציבורית הזאת. ההנחה היא שההחלטה מתקבלת ברוב, אם כי לא נרחיב בזה, אבל יש בעניין הזה דעות שונות בעולמה של ההלכה. על כל פנים, ההמשך כבר לא מדבר על בני העיר הייתי אומר, כקולקטיב הכולל של בני העיר, אלא רשאים הצמרים והצבעים לומר, הצבעים והצמרים, דהיינו אלה שעוסקים בהפקת הצמר או בצביעת בדים,
הם יכולים לומר, כל מקח שיבוא לעיר, נהיה כולנו שותפים בו. הם יכולים לקבוע הסדרים של שותפות עסקית, כדי למנוע תחרות בלתי הוגנת ביניהם, רשאים הנחתומים לעשות רגיעה ביניהם, כלומר, יכולים לקבוע מתי נחתום זה, פותח את, את בית המאפה שלו, ומתי הנחתום האחר פותח, רשאים החמרים לומר, החמרים אלה הם הסבלים שנוסעים מסעות על גבי חמורים, כל מי שימות חמורו נעמיד לו חמור אחר, שזה איזשהו רעיון מאוד מאוד, הייתי אומר, קדום לאיזשהו רעיון של, של פיתוח הדדי, רשאים הספנים באותה מידה לומר, כל מי שתאבד ספינתו נעמיד לו ספינה אחרת, כלומר אנחנו רואים כאן שיש סמכות חקיקה לכלל בני העיר, ויש גם סמכות לקבוע הסדרים שנוגעים למה שאפשר לכנות אולי איגודים מקצועיים שיקבעו ביניהם הסדרת היחסים ביניהם וביניהם לבין החברה. עכשיו, הרעיון הזה שיש כאן סמכות חקיקתית, מוצאת את ביטויה בצורה מאוד מאוד, הייתי אומר, קיצונית, בשני מקורות שהייתי רוצה להביא בפניכם מן הרשב"א, רב שלמה בן אדרת, אותו חכם ספרדי מן המאה ה-13-14, פרשן התלמוד הגדול וגם הפוסק או המשיב הגדול, השיב תשובות לאלפים ממש, ובמסגרת אחת מתשובותיו, כאשר הוא עוסק באיזשהו הסדר שנקבע בקהילה מסוימת, שנוגע, הסדר שנוגע ליכולת של אדם לערער על איזושהי עסקה במקרקעין שנעשתה, ושהוא מבקש לערער עליה ולטעון שהקרקע הזו שנמכרה, בעצם הוא הבעלים שלה ויש לה זכות ראשונים, דבר שעלול לפגוע בביטחון המסחר, כאשר אדם יקנה קרקע, הוא במקום או בעולם שבו הדברים אינם מוסדרים, כפי שהם מוסדרים היום, רוב המדינות המתוקנות בצורה של רישום מקרקעין, זה לא תמיד היה המצב, הרי שהיה איזשהו סכנה, כל אדם שקנה קרקע לא ידע בצורה בטוחה, שמי שמכר לו את הקרקע אכן הוא הבעלים הזכאי למכור, אולי יש בעלים שטוענים או מישהו אחר שטוען לבעלות, אז נקבעה באותה קהילה תקנה שאמרה שכאשר נעשית עסקה יש זמן מוגבל של 30 יום, 60 יום, שמי שרוצה לערער על העסקה שנעשתה יכול להביא את ערעורו, ואם הוא לא הביא את ערעורו על העסקה תוך פרק זמן מוגדר, הרי שהוא איבד את זכותו ולא יוכל כבר לערער על העסקה הזו. והרשב"א נשאל האם ההסדר הזה, החקיקתי הזה, הוא הסדר שהוא תקף מבחינת המשפט העברי, מבחינת ההלכה היהודית. והוא אומר, אם יש תקנה ביניכם שכל מי שלא יוציא זכותו תוך זמן ההכרזה, זה נקרא תקנת ההכרזה, שיהיה זכותו מופקע, כפי שהסברתי, יש כוח ביד הציבור בכך. אחר, הציבור מוסמך לקבוע הסדר שכזה, והוא קובע את הכלל, הוא הראשון שקובע את הכלל בביטוי הזה, והפקר ציבור הפקר. במקורות אנחנו מכירים את הביטוי הפקר ציבור, הפקר בית דין, הפקר, שיש לבית דין סמכות להפקיר, נתונים מסוימים ובמידה מסוימת, יש לו יכולת להפקיר את ממונו של אדם. וכאן אנחנו שומעים שהסמכות הזאת היא מורחבת לא רק לבית דין שפועל על פי דין תורה, אלא ציבור שמתארגן וקובע הסדר שכזה, ההסדר הזה הוא תקף מבחינה הלכתית, על פי העיקרון של הפקר ציבור הפקר, והמקור שלו לקבוע שהפקר ציבור הפקר, הוא הסוגיה שהזכרנו בתחילת הדברים, מתוך בבא בתרא דף ח עמוד ב', רשאים בני העיר וכולי, להשיא על קיצתם, יכולים לקבוע הסדר ולחייב, ואולי ביטוי עוד יותר קיצוני מן הביטוי הזה, אנחנו מוצאים אצל הרשב"א בתשובה אחרת, כאשר הוא אומר, הסכמת הקהל מבטל את ההלכה,
מזכיר לנו את מה שאמר רש"י, כן, להסיעם מידת דין תורה. זאת אומרת, ההסדר או הסמכות החקיקה היא כזו שהיא מאפשרת אפילו לקבוע הסדרים שהם הסדרים שהם נוגדי הלכה. הם לא ההלכה, הם סוטים מן ההלכה, ואף על פי כן, הסכמת הקהל מבטל את ההלכה, רשאים בני העיר להתנות ביניהם כל מה שירצו. האומנם כל מה שירצו, באמת אפשר לעשות הכל ואין על זה שום ביקורת? זאת בעצם השאלה. אז קודם כל צריך לקבוע שיש בעולמו של המשפט העברי סמכות חקיקה. היא נקראת הסמכות של הקהל בני העיר להתקין תקנות. והתקנות האלה, כפי שאנחנו שומעים, הם בפריסה שנראית מאוד רחבה. ואף על פי כן, אף על פי שהרשב"א מתבטא שהפקר ציבור הפקר, ושהסכמת הקהל מבטל את ההלכה, זה לא אומר שאין לעניין הזה גבולות. גם לחקיקה יש גבולות. רק נדגים את זה בשני מקורות, אחד מתוך דברי הרמב״ם, והוא לקוח לא מתוך העיסוק בעניין של תקנות קהל, אלא דווקא מתוך העיסוק בצינור אחר של יצירת חקיקה, שהזכרתי אותו לפני כן, הצינור של דינא דמלכותא דינא, וזה נכון גם לגבי דין המלך. אומר הרמב״ם כעיקרון כללי, כללו של דבר, כל דין שיחקוק אותו המלך, ולא יהיה לאדם אחד בפני עצמו, אינו גזל. מה שהוא רוצה לומר, כל חקיקה שנעשית, והיא לא חקיקה פרסונלית, היא חקיקה שהיא תקינה, היא בסדר, היא לא גזל. אבל כל שיקח מאיש זה בלבד, שלא כדת הידועה לכל, אלא חמס את זה, חמס מלשון לחמוס, מלשון לגנוב, מלשון לגזול, הרי זה גזל. כלומר, זה שנעשית חקיקה, והציבור יכול לעשות את הכל, או המלך יכול לחקוק, יש לו סמכות חקיקה. כן, אבל הוא בכל זאת מוגבל, הוא לא יכול לעשות חקיקה מפלה. העיקרון שאנחנו לומדים פה מדברי הרמב״ם הוא עיקרון יסוד, הוא עיקרון יסוד בחוקתיותה של חקיקה על פי המשפט העברי, ושחקיקה תהיה חקיקה תקפה במידה שהיא לא חקיקה מפלה. אם היא חקיקה מפלה, הרי שהיא גזל, היא וויד, היא לא בעלת תוקף באשר היא מפלה. וכיוצא בזה, אומר הרשב"א בעצמו, ששמענו אותו אומר, רשאים הציבור לחוק מה שירצו, אז כאן אולי נקרא מהר את התשובה הזאת, קודם כל את השאלה, ראובן הדר בינינו, הוא וביתו וממונו בעיר אחרת, מדובר באדם שהוא גר במקום מסוים, ויש לו נכסים במקום אחר, אינו מן המקומות הפורים מס ממנו, נכסים נמצאים במקום שאין סמכות הטלת מס עליהם, ולא מן המקומות שתחת אדוני הארץ שלנו, והקהל תובעים אותו שיפרע מס עמנו, מכל אשר לו, בין בעיר, בין בשאר המקומות. והוא טוען, דן עליו לפרוע עמנו על הממון שיש לו במקום אחר, הרי במקום אחר הוא כבר נתבע לשלם מס על המקום האחר, מאחר שהוא פורע שם באותו מקום, ואי אפשר להטיל עליו כפל מס, אשר ממנו הוא שם. עונה הרשב"א, נראה לי שורת הדין, דאין פורים מס בשום מקום על ממון הקבוע לאדם שיש לו במקום אחר. והטענה שאמרת יש לקהל לעשות חוקים ודינים בדבר זה, נראה לי שאין זה אלא גזל, ואין יכולים להתנות על הגזלות. כן? זה ביטוי, יש בתשובות אחרות שלא הבאתי כאן בפניכם, יש תשובות אחרות שבהם הביטוי הוא וכי הרבים גזלנים הם, כן? זה שאתם הרבים, זה שאתה הקהל, זה שאתה בעל הכוח ובעל הסמכות החקיקה, עוד לא נותן לך כוח להסדיר הסדר שהוא הסדר שהוא פגום באשר הוא יורד לשורשם של עקרונות יסוד שבהם אי אפשר לגעת. אז אנחנו כבר רואים שיש כאן איזושהי יכולת
בקרה או ביקורת על חקיקה. לא כל חקיקה, לא כל הסדר שנקבע הוא הסדר שיקבל את גיבויה של ההלכה. כאן אנחנו רואים בדוגמה את הרשב"א, בשונה מן המקרה הקודם בעניין תקנת ההכרזה, שהרשב"א נתן גיבוי לאותה חקיקה ואמר כן זה בסמכותכם, זה נראית תקנה שהיא תקינה, כאן מאחר שהתקנה יורדת לשורשם של דברים ופוגעת בצורה בלתי מידתית אם אפשר לומר ובלתי ראויה בקניינו של אדם על נכסים שנמצאים במקום אחר, פוסל הרשב"א את תוקפה של החקיקה הזאת. אם כן אנחנו רואים שהרעיון של ביקורת שיפוטית נמצא כאן כבר במקורות שהבאת. עכשיו נחזור לסוגיה הבסיסית בעניין מקור הסמכות לחקיקה במה שנוגע לתקנות הקהל, ונמשיך ונראה קטע נוסף בהמשך הסוגיה שם בבבא בתרא, שהוא שיעניין אותנו כרגע, הניתוח שלו הוא שיעסיק אותנו בדברים שבהמשך. התלמוד מספר לנו עכשיו תקדים, מקרה, מעשה שהיה. אנו טבחי, כלומר קצבים, דעבדי עניינה בהדה הדדה. הקצבים עשו ביניהם הסכמה. קבעו כללים. דכל מן דעביד ביום הדחברי נקראו הלמשכי. פירוש הדבר, חילקו ככל הנראה בין הקצבים את מועדי הפתיחה של קוראים לזה חנויות הקצבים, כל אחד ניתן לו נניח זה יפתח ביום ראשון ושני, זה שלישי ורביעי וזה חמישי ושישי, וקבעו כלל ביניהם שמי שיפר את ההסכמה הזאת ויפתח את חנותו ביום שאיננו מיועד לו, הרי שהאחרים יוכלו כסנקציה לקרוא לו את האורות של הבהמות שהוא שחט באותו היום, דהיינו סנקציה די דרסטית של פגיעה ממשית בתוצרים של השחיטה שהוא עשה באותו היום. אז הלך אחד מהם, עבד ביום הדחברי, והוא פתח והוא שחט בהמות ביום שהיה מיועד לחברו. קרו למשכה, הפעילו את הסנקציה שהוסכמה ביניהם, וקראו את האורות של הבהמות שהוא שחט באותו יום. כלומר, גרמו לו נזק בעניין הזה. עתו לכמה דרבה, אז הוא התלונן והגיש תביעה בפני בית הדין, בפני הדיין המקומי, רבה. חייבינו רבה לשלומה, ורבה אכן הצדיק את התובע, וחייב את שאר הקצבים לפצות אותו על הנזק שהם גרמו לו. ישב שם בבית הדין חכם בשם רבי יימר בר שלמיה, והוא תמה, איתי ורבי יימר בר שלמיה לרבה. רבי יימר בר שלמיה הקשה על רבה מכוח המקור התנאי שראינו, הוא לעשייה על קיצתם, הוא מצטט לו את התוספת, את המקור התנאי, שאמרנו הוא הבסיס לסמכות החקיקה הקהילתית, והסמכות החקיקה של האיגודים המקצועיים, יש לנו פה עסק עם איגוד מקצועי של הקצבים, לעשייה על קיצתם. מה אתה עושה מזה? הרי למה אתה... זה, מה שהם עשו, הם עשו בסמכות. לא האדר לרב, הרבה לא ענה. לא הגיב. אמר רב פאפה, רב פאפה הסביר את שתיקתו של רבה, ואמר, שפיר עבד רבה דלא האדר למידה, טוב עשה רבה שלא ענה לו. השאלה הזאת לא הייתה, בנסיבות העניין, לא הייתה ראויה לתגובה. ולמה היא לא הייתה ראויה לתגובה? זו באמת שאלה טובה, הרי באמת כתוב, רשאים בנהיר לעשייה על קיצתם. מסביר רב פאפה, ומסייג לנו את הסמכות הזאת של להשיא על קיצתם, שהיא סמכות החקיקה כאמור, הוא אומר, הנמילה, הדברים האלה שקובעים סמכות חקיקה,
היכד ליקה אדם חשוב, זה כאשר אין בעיר אדם חשוב, אבל היכד איקה אדם חשוב, אבל אם יש במקום אדם חשוב, לאו כל כמיני הוא דמתנו, פירושו, אין זה בכוחם להתנות, דהיינו, לקבוע הסדר שלא יקבל את הגיבוי של האדם החשוב. והנה אנחנו כאן שומעים משהו שהוא חורג הרבה מעבר לביקורת שיפוטית. זה לא ביקורת שיפוטית, זה תנאי לתוקפה של החקיקה. את כדי שהחקיקה יהיה לה תוקף, היא צריכה לעבור את אישורו של האדם החשוב. וזה רעיון שהוא הרבה יותר מרחיק לכת מאשר הרעיון של הביקורת השיפוטית. כי בביקורת שיפוטית, כל עוד בית המשפט לא פסל את החוק שנחקק, הרי החוק נשאר בתוקפו, הרי הוא נחקק בסמכות. פה אנחנו שומעים על איזשהו תנאי בהליך החקיקה, מה נדרש כדי שבהליך החקיקה יהיה תוקף לאותו חוק שנחקק, הוא צריך להיעשות בהסכמתו ובביקורתו של האדם החשוב, כדי שיהיה לו כתנאי מוקדם לתוקפה של החקיקה. וכאן אנחנו נראה שני דברים מאוד מרתקים מבחינת הפרשנות התלמודית מצד אחד, ומצד, גם מצד שני, הם משפיעים, השאלה הפרשנית הזאת משפיעה גם על ההיקף של העיקרון הזה של אותה ביקורת שיפוטית, או ניתן לומר אפילו תנאי לתוקפה של חקיקה, אותו גיבוי של האדם החשוב. השאלה הראשונה היא, באילו נסיבות נאמר העיקרון הזה שכלל החקיקה, או שהחקיקה כדי לקבל תוקף צריכה להיות בהסכמתו של אדם חשוב? האם זה נאמר בנסיבות הדומות למקרה שהתלמוד הביא כאן בפנינו, הסיפור של הטבחים? ותכף תבינו להבדיל ממה. זאת שאלה אחת. ושאלה שנייה, מי הוא אדם חשוב? התלמוד לא מגדיר לנו מי זה אדם חשוב. ובשתי השאלות האלה נראה שפרשני התלמוד ופוסקי ההלכה נחלקו בדעותיהם. הדעה, הייתי אומר, המצמצמת ביותר את העיקרון הזה שחקיקה כדי שתהיה תקפה צריכה את הסכמתו של אדם חשוב, אנחנו מוצאים אותה אצל רב יצחק בר ששת, הריבש, שחי גם הוא במאה ה-14 בספרד, אחר כך עבר לאלג'יר ונהיה אחד מגדולי הפוסקים באלג'יר, ובואו נראה מה הוא אומר. מה שאמרו בגמרא, אדם חשוב, נראה דהיינו דווקא בבני אומנויות, וכל אחד איקה אדם חשוב ולא עשו בהסכמתו, לא עבו כבני העיר. הוא מצמצם את העיקרון הזה, הוא אומר, העיקרון הזה נאמר בסיפור שסופר בתלמוד, על אותם הטבחים שעשו ביניהם איזושהי הסכמה של הגילדה, של האיגוד המקצועי של הטבחים, שאחד מהם אפר אותו. לא דובר על חקיקה קהילתית של בני העיר, ואומר הריבה שיש הבדל גדול מאוד בין הסדר שנקבע בין בני האיגוד המקצועי לבין חקיקה שהיא חקיקה כללית שנעשית על ידי בני העיר כולם. והעיקרון של הדרישה של הסכמת אדם חשוב כדי לתת תוקף לחקיקה מצומצם לאותם הסדרים שהם הסדרים הייתי אומר שנוגעים לאיגודים מקצועיים, דהיינו אלה הם הסדרים שנוגעים לגופים בעלי אינטרסים שעשויים לקבוע איזשהו הסדר שיפגע באינטרס הכללי, וזהו תפקידו של אדם החשוב. אדם החשוב תפקידו לבדוק
שההסדר שנקבע על ידי האיגוד המקצועי הוא הסדר שאיננו פוגע באינטרס של הכלל. אינם יכולים להתנות, כן? אז אני חוזר, כל אחד העיקה אדם חשוב ולא עשו בהסכמתו, לא אהבו כבני העיר. אין להם מעמד של בני העיר. בני העיר יש להם, כפי שנראה בהמשך, הוא עוד יגיד את זה, סמכות חקיקה גורפת. אבל איגוד מקצועי זה בעצם סקטור בחברה שמבקש לקבוע הסדר, ואנחנו חוששים שההסדר הזה הוא הסדר סקטוריאלי, הוא הסדר שבא להגן ולטפח את האינטרסים הסקטוריאליים, ואנחנו מזה חוששים. ולשם כך, כתנאי לתוקפו של ההסדר הזה, של האיגוד המקצועי או של הסקטור המסוים, צריכה לבוא ביקורת של אדם חשוב לבדוק את הדבר, שזה לא פוגע באינטרס של הכלל. אבל בני העיר לעולם יכולים להתנות ואינם צריכים להסכמת אדם חשוב בעיר. שבעיר, הם לא כפופים לעיקרון הזה. וכן יראה מדברי הרמב"ן, הוא אומר לנו שגם הרמב"ן סבר כך, שכתב, וזה לשונו, הדאמרינן באנו טבח את היכד איקה אדם חשוב, לאו קומינאיו דמתנו, מצטט את הגמרא, אומר הרמב"ן, נראה, הוא מסביר את הרציונל שבדבר, משום דילמה איקה פסדה דלך כוחות דמייקרי זביני, יכול להיות שהם יקבעו הסדר, נניח הם יקבעו הסדר של, אני יודע מה, שער מינימלי בשכר. זה יהיה, אני יודע מה, איגוד, בוא ניקח איזושהי דוגמה רחוקה מאיתנו, לשפת עורכי הדין, ויקבעו שיש שכר מינימום שצריך לקבוע. אולי זה צריך להיבדק, האם הדבר הזה לא פוגע באינטרס הכלל. יכול להיות שהדבר הזה צריך להיבחן. נראה משום דילמאי קפסדה ללקוחות, ומייקרי זביני, הם מייקרים את הזה, וזה פוגע באינטרס הכללי. כן, לא נותנים בעצם לקוחות השוק לפעול את פעולתם לדרפחת החברה כולה. כך, לאו תנאו, לכן זאת הסיבה שבהקשר הזה זה לא יהיה תנאי תקף. עד דשק לרשות המיני, עד שהם מקבלים את הרשות ואת הגיבוי לחקיקה שהם עשו על ידי האדם, מהאדם החשוב. ואף אגב דחזינה השתה דלי קפסיידה, וגם אם פוסט פקטום נוכל לומר, ההסדר שנקבע הוא הסדר סביר, הרי פה בטבחים הם לא פוגעים באינטרס של הכלל, הם פוגעים רק באותו קצב שקראו לו את האורות שלו, אז בדיעבד מסתבר שלא היה כאן פגיעה באינטרס הציבורי, אף על פי כן לא הווה תנאה יהיו תנאה, כפי שהסברתי, כי העיקרון הזה היה עיקרון סף למתן תוקף לחקיקה. הסכמת אדם חשוב היה לא רק כביקורת שיפוטית שבכוחה לבטל, אלא כביקורת שבלעדיה החוק איננו נכנס כלל לתוקף. נראה מלשונו שלא נאמר דין זה של אדם חשוב, אלא בבני אומנות, כלומר, הסקטורים השונים, מה שאמרתי, הגילדות, האיגודים המקצועיים, ומפני שבתקנה אפשר שיפסל לבני העיר, אבל בבני העיר עצמם יכולים להתנות כרצונם. טוב, צריך לומר שהדעה הזאת היא גם דעתו לדוגמה של אחד מחשובי הראשונים, רב מנחם המאירי, בבית הבחירה, בפירוש שלו על התלמוד, אומר המאירי עם נימוק קצת שונה, מדוע יש הבדל בין חקיקה סקטוריאלית, חקיקה, זה לא בדיוק, הביטוי חקיקה הוא כמובן מושאל כאן, הכוונה הסדר שהוא הסדר סקטוריאלי, לבין חקיקה שהיא חקיקה גורפת כללית על ידי כל בני העיר. אומר המאירי, יש אומרים, ואף בבני העיר כולם, הדין כן, שאם יש שם אדם חכם וממונה על כך, אין תנאם כלום, אלא אם כן ברשותו. אז הוא אומר, יש מי שסבור שהעיקרון הזה הוא חל גם בחקיקה כללית, וכן פרשו הרוב מפרשים. וזאת הדעה המקובלת, הוא אומר, ולא יראה לי, הוא אומר, אני לא חושב ככה, למה? אלא בפרטי העיר, זה נכון רק בסקטורים בתוך העיר, כגון בני אומנות או אומנויות. אבל כלל העיר יראה שאף הם מתנים שלא ברשותו, שהרי אף הם יכולים לבטל את מינויו. זהו טיעון מאוד מעניין,
כלומר, איך יכול להיות שהאדם החשוב יהיה לו סמכות לבטל או לקבוע את תוקפה של החקיקה של בני העיר, הרי הוא יונק את כל סמכותו מבני העיר עצמם, והם יכולים הרי לפטר אותו. אז איך יכול להיות שמי שבכוחו של הציבור לפטר אותו, יהיה זה שיהיה בכוחו להכריע בדבר? אני משער שזה מעלה שאלה מעניינת, בעצם כדי שיהיה גוף שיכול לקבוע ולעשות ביקורת שיפוטית, צריך להבטיח באמת את עצמאותו. מה שהוא אומר כאן זה שהוא לא עצמאי, בעצם הוא תלוי בנו, אנחנו ממנים אותו. אז זאת על כל פנים דעתו של המאירי, אבל המאירי, כפי שראינו, אמר בעצמו שלא זאת הדעה של רוב העוסקים ורוב המפרשים. ואכן, רוב המפרשים, כפי שנראה לדוגמה פה בדברי הרשב"א, אומרים, דבר ברור, שהציבור רשאים לגדור ולתקן תקנות ולעשות הסכמות, כפי מה שיראה ביניהם, והרי הוא קיים כדין התורה, יכולים לקנוס ולענוש כל העובר בכל אשר יסכימו ביניהם, ובלבד שיסכימו בכך, כל הציבור בעין מעכב. זו, אמרתי לכם, זו שאלה שאני לא רוצה לעסוק בה, בקשר להליך החקיקה. כלומר, מהו הרוב הנדרש כדי שהחוק ייכנס לתוקפו? האם זה צריך להיות רוב מיוחס או פה אחד? אני לא נכנס לזה כרגע. וכן, אם יסכימו כל בני מלאכה אחת שבעיר, כגון הטבחים, הצבעים, הספנים וכיוצא בהם, בעניין מלאכתם בהסכמה אחת, שכל חבורה שהם בני העיר אחד, הרי כעיר בפני עצמה, ואף על פי שלא הסכימו מדעת שער בני העיר. ובלבד, ונראה לי, אני מודע לעובדה שאפשר להתווכח עם הקריאה שלי, אבל נדמה לי שמה שהרשב"א אומר, זה שמתייחס לשני הדברים שהוא אמר עד כה. כלומר, בני העיר יכולים לחוקק, האיגודים המקצועיים, הסקטורים השונים העסקיים יכולים להתנות, ובלבד, שיהיה בהסכמות אילו, לא אומר בהסכמה זו האחרונה, אלו הסכמות אילו, הסכמות של האיגודים או הסכמות של בני העיר, תלמיד חכם שבעיר, אם ישנו בעיר, או אדם חשוב שנתמנה פרנס על העיר. אז כאן אנחנו שומעים דבר ראשון שהרשב"א, ככל הנראה, הוא מאותו רוב הפרשנים שחולק על הריב"ש ועל המאירי, שאומר שהעיקרון של דרישת ההסכמה של אדם חשוב היא דרישה שקיימת לא רק ביחס להסדרים של סקטורים עסקיים שונים, אלא זה נכון גם לגבי חקיקה שהיא חקיקה של כלל בני העיר. עכשיו אנחנו נכנסים לאלמנט השני שאמרתי שנדבר בו, והוא מי הוא אדם חשוב. ותוך כדי הדברים שכותב הרשב"א, אנחנו לומדים מה עמדתו בעניין הזה. שהרי הוא אומר, ובלבד שיהיה בהסכמות אלו, מה שסימנתי כאן באדום, תלמיד חכם שבעיר מי ישנו בעיר. כלומר, אם ישנו תלמיד חכם בעיר, הוא האדם החשוב שבלעדי הסכמתו ורשותו, חקיקה מקומית לא נכנסת לתוקפה. או, אפשרות אחרת, חלופית, אדם חשוב שנתמנה פרנס על העיר. יכול להיות שזה לא יהיה תלמיד חכם, זה יהיה אדם חשוב, שמקובל על הציבור, מתמנה על ידי הציבור כפרנס, כאיש ציבור, כאיש פוליטי, שזהו תפקידו לפקח על ענייני הרבים, ואנחנו רואים אם כן שלפי הרשב"א, ההגדרה של אדם חשוב היא הגדרה חלופית, זה או תלמיד חכם, או פרנס שהתמנה לציבור, ולכן הדגשתי את האו כאן בדברים שלו, כן? הוא אומר ומדגיש שאם יש תלמיד חכם או פרנס שנתמנה לציבור ועשו שלא מדעתם, אין הסכמתם הסכמה. ההסדר שהם הסדירו ביניהם, החקיקה שהם קבעו ביניהם, חסרת תוקף. אלא שהעניין הזה גם הוא שנוי במחלוקת. וכפי שנראה, רוב הדעות בהלכה אינן כדעתו של הרשב"א, שאדם חשוב זה באופן חלופי, או תלמיד חכם
או פרנס שנתמנה. בואו נראה כמה דוגמאות מהראשונים שקדמו לרשב"א ועד האחרונים מתקופתנו או מן המאה ה-20. דוגמה, ארי מיגש, רבי יוסף אבן מיגש, שהיה כידוע תלמידו של עריף, רבי יצחק אלפסי, והיה מורו של רבי מימון, אביו של הרמב״ם, רבי משה בן מימון, הוא כותב, היכא דאיכא אדם חשוב, שהוא תלמיד חכם וממונה פרנס על הציבור. מה אנחנו מבינים? שאין מדובר כאן בשני תנאים חלופיים, אלא מדובר בתנאים מצטברים. האדם החשוב הוא תלמיד חכם, והוא גם ממונה פרנס על הציבור. כך עולה גם ממה שכותב הרמב״ם. הרמב״ם, כאשר הוא מביא את העקרונות האלה של סמכות החקיקה בהלכות מחירה, הוא מזכיר את העניין הזה, רשאים בני העיר ורשאים אנשי האומנות, ואז הוא אומר, במה דברים אמורים? במדינה שאין בה חכם חשוב, אגב, מעניין מאוד שהרמב״ם לא כתב שאין בה תלמיד חכם, אלא הוא אמר שאין בה חכם חשוב לתקן מעשה המדינה ולהציח דרכי יושביה. אנחנו רואים אם כן שהוא מדבר על אדם שהוא חכם חשוב, כלומר שהציבור רואה בו סמכות, ולא זו בלבד, אלא הוא רואה בו סמכות לתקן את מעשה המדינה ולהצליח דרכי יושביה. אבל אם יש בה אדם חכם חשוב, אין התנאי שלהם מועיל, כלום, ואין יכולים לאנוש וכו' וכו'. כלומר, אנחנו רואים שהרמב״ם בעניין זה, הוא נאמן למסורת של ארי מיגש, כנראה זה עובר דרך ארי מיגש, דרך הרב מימון, והולך אל הרמב״ם, הוא ממשיך את הדרך הזאת. כך גם חכם ספרדי נוסף, אמיר הלוי אבולעפיה, מן המאה ה-12-13, כותב גם כן, והי אדם חשוב דקאמרינן, מה שנאמר בתלמוד על אדם חשוב, דווקא תלמיד חכם הממונה פרנס על הציבור, כרבה בדורו. רבה זה היה מעמדו בקהילתו, נדמה לי שרבה היה ממחוזה, מהעיר מחוזה בבבל, זה היה מעמדו, הוא היה כזה. ואז, כדי שלא נטעה בהבנת הדברים, מדגיש הרי מיגש ואומר, אבל פרנס שאינו תלמיד חכם, אינעמי או תלמיד חכם ולאו פרנס, אף על גב דעתנו בלא דעתה, תנאי הוא תנא, גם אם יתנו, כלומר גם אם קבעו הסדר בלא לשמוע את דעתו, בלי לקבל את הגיבוי שלו, ההסדר הוא תקף. וכך גם אני מדלג מתקופת הראשונים אל תקופת האחרונים של המאה ה-20, רבי משה פיינשטיין, הידוע כאחד מחשובי, אם לא הפוסק הגדול של המאה ה-20, ישב הוא מרוסיה והגיע לארצות הברית ונהיה שם פוסק הדור, אם אפשר לומר, לא רק לארצות הברית אלא בעולם כולו, אז בספרו הידוע אגרות משה, כשהוא עוסק באיזשהו עניין שלא לא חשוב כרגע לפרט מה הוא היה, הוא כותב ואומר כך, היכא דאיכא אדם חשוב, שלא מהנה העיקרון הזה שנדרש כדי שהוא מדבר בעצם על הסדר של איגוד מקצועי. ההקשר של הדברים שלו זה לגבי או היכולת של איגוד מקצועי להכריז על שביתה. אז הוא אומר, זה נעשה, ההסדרים האלה של האיגוד המקצועי נעשה ללא אדם חשוב, אז לכאורה אין להם תוקף. אז הוא אומר, הוא דווקא אדם חשוב, והוא חוזר על אותו ניסוח, כמו אמיר הלוי אבולעפיה, הממונה פרנס על הציבור, לעיין בתקנות בעיני העיר ובכל צורכיהם. כן? והמגיד משנה, הוא אומר, הוא מפרש המגיד משנה, רבי גידל דיטולוסה, הפרשן הראשון, על משנה תורה לרמב״ם, על ההלכה שקראנו לפני זה ברמב״ם, המגיד משנה בפירוש שלו מציין את הדבר ואומר, דייק את זה בלשון הרמב״ם,
שם הלך עירב שכתב, חכם חשוב לתקן מעשי המדינה ולהצליח דרכי יושביה. ואם כן, בערים שבמדינה זו הוא מדבר על ארצות הברית. לא ממונה שום חכם על כך. אין לנו חכם, לא חכם, לא תלמיד חכם, שממונה על כך. ולכן הוא כלי כאדם חשוב, שתנאיהם ותקנותיהם קיימים. וכל שכן במדינתנו שיש להם רשות מהממשלה על זה. במדינתנו האיגודים המקצועיים מתארגנים ומתאגדים בגיבוי החוק המדינה שמאפשר את הדבר הזה, ועל כן על אחת כמה וכמה, אבל על כל פנים לקבוע שההסדר שנקבע על ידי האיגוד המקצועי, שם היה מדובר באיגוד מקצועי של מורים שהכריזו על שביתה, והייתה שאלה לדעת האם השביתה הזאת היא מבחינה הלכתית יש לה גיבוי הלכתי. אז אומר הרב משה פיינשטיין, אין במדינה חכם שממונה על הדבר הזה, ולכן היעדרו של החכם בקביעת ההסדר הזה לא מעיין באלף את תוקפה, את תוקפו של ההסדר הזה של האיגוד המקצועי. ואותו דבר כותב רב שלמה זלמן אוירבך, שהוא כותב, גם יש לצדד באותם מקומות שהרבנים והתלמידי חכמים שבעיר אינם מכניסים את ראשם בעסקי פועלים ושכר עבודה, כאשר תלמידי חכמים לא מתעסקים בשאלות האלה של ההסדרים, הייתי אומר, החברתיים, הפוליטיים, להסדרת ענייני החברה, אבל כאילו אין שם חבר העיר, וכמו שכתבו גדולי האחרונים, מי שהוא בעל הוראה ואינו ממנהיגי העיר, אפילו בלי דעתו, תקנתם קיימת. אז הוא מצטט, אני זוכר את מי הוא מצטט כאן, אבל שוב, עיקרון שאומר את אותו הדבר, כן? גם אם יש מישהו שהוא בעל הוראה, כלומר הוא תמיד חכם, הוא פוסק חשוב, אבל הוא לא ממנהיגי העיר, אז גם בלי דעתו, התקנה, החקיקה שעשו בעיר, היא בעלת תוקף. וכתב גם השבות יעקב, רבי יעקב ריישר, שובי הפוסקים בדורות האחרונים, והוא מצטט אותו, אם אין שם חכם ממונה מהציבור, אף שיש איזה חכם בעיר, כיוון שאינו ממונה לראש עליהם, אבל תקנתם תקנה, בלא הסכמתו. זאת אומרת שהתורה התחתונה, בעניין הזה הוא שהדעה המקובלת בין הפוסקים, זה שהתנאי, אותו תנאי לתנאי, תוקפה של החקיקה של הגיבוי של אדם החשוב הוא רק במידה שהאדם החשוב התמנה לשם כך על ידי הציבור, התקבל לשם כך על ידי הציבור. זה באמת מזכיר לנו את הוויכוח הגדול שקיים בתוך מסגרת של המשפט הישראלי, וכל מה שנוגע למתחים ולוויכוחים סביב הצעת חוק שטרם חוקקה, אותה הצעת חוק יסוד החקיקה, כן? שאמורה להסדיר את היחסים שבין הגוף המחוקק, שיקבע קודם כל את סמכותו לחוקק, ושיקבע מה הם הסמכויות של בית המשפט, לפקח על הדבר הזה ובמידת הצורך להעביר ביקורת שיפוטית עד כדי סמכות של ביטול החוק במידה שהחוק חורג מעקרונות יסוד של השיטה. מעניין מאוד, אני רוצה בזה לסיים, שאחד ממוריי בפקולטה למשפטים ולימודי המשפטים שלי, פרופסור אלי שוחטמן, כתב מאמר גדול מאוד על התוקף הכרת ההלכה בחוקי מדינת ישראל, והוא בוחן את ההכרה של ההלכה בתוקפם של חוקי מדינת ישראל מן הזווית של עולמה של ההלכה, כן? איך ההלכה מתייחסת לחקיקה של מדינת ישראל, והוא בודק את זה על פי אותם הצינורות שהזכרתי בתחילת הדברים שלי, דין המלך, דין אדם מלכותה, והוא בוחן גם את התוקף של החוקים כתקנות קהל, ולדעתו יש בעיה בהכרת
חקיקה של הכנסת כחקיקה שיש לה תוקף כתקנות קהל, מן הסיבה הבאה בוא נקרא את הדברים. הוא אומר כך, דומה שיש רק מוסד אחד שניתן למצוא בו מיזוג של שני היסודות. הוא מדבר על שני היסודות של תלמיד חכם, הממונה על הציבור. והוא הרבנות הראשית לישראל. לדעתו, הרבנות הראשית לישראל במדינת ישראל עונה על ההגדרה של אדם חשוב בהיבט הזה. דבר היותם ממונים על הציבור עולה מעצם העובדה שהם נבחרים לכהונתם מכוח חוק המדינה, המכיר בהם כסמכות הרבנית העליונה במדינה, ומן העובדה שבבחירתם משתתפים לא רק אנשי הלכה, אלא גם נציגי הציבור החילוני. ולכן הוא מגיע למסקנה, בהחלט ניתן איפה להתייחס לרבנות הראשית לישראל כמרא דאתרא של ארץ ישראל, ובתורת שכזו היא שחייבת לתת את האישור של אדם חשוב לחוקי הכנסת, ובלא אישורה אין לראות לכאורה את חוקי הכנסת כתקפים מדין תקנות הקהל. בהמשך הדברים הוא קצת מסייג את הדברים, אבל לא חוזר בו מן העיקרון הזה. ואני חייב לומר, עם כל הכבוד, יש לי המון המון כבוד והערכה לחוקר דגול, כמו פרופסור שוחטמן, מורי ורבי. אבל אני מתקשה להשתכנע בטענה. וזאת מסיבה מאוד מאוד פשוטה. זה נכון שיש במדינת ישראל רבנות ראשית, וזה נכון שהרבנות הראשית מתמנה על ידי כלל הציבור, וגם על ידי הציבור החילוני. כל זה נכון. אבל כאשר הפוסקים דיברו על אדם חשוב הממונה על הציבור, זה הממונה כפי שהסביר הרמב״ם ואחרים לפקח על ענייני הציבור. הרבנות הראשית, אם אנחנו פותחים את החוק, חוק הרבנות הראשית לישראל, שקובע את הגופים השונים, את הרבנים הראשיים, את מועצת הרבנות הראשית, הוא קובע גם כן את מסגרת הסמכות שהמחוקק נתן לרבנות הראשית. הרבנות הראשית מוסמכת על פי חוק לקבוע דברים שנוגעים לענייני דת במדינה, בענייני כשרות, ענייני דאגה לשירותים דתיים, יש לה סמכות לענות על שאלות בהלכה, אם פונים אליה בשאלות בהלכה, כל זה נקבע בחוק, כלומר גבולות הסמכויות של הרבנות נקבעו על ידי המחוקק החילוני, והוא קבע סמכויות שהן סמכויות מוגבלות. הוא לא מינה את מועצת הרבנות הראשית לפקח על החקיקה של הכנסת. יש שיצטערו על כך, יש שיסמכו על כך, אבל לכל פנים זה המצב. ואסיים רק בקטע מתוך פנקס מדינת ליטא, רק להראות שאין חדש תחת השמש, וגם בעידן שבו לכאורה היה סמכויות נרחבות יותר לפוסקי ההלכה, אל תחשבו שחייהם היו כל כך קלים. הנה מה שאנחנו קוראים בפנקס מדינת ליטא, כך נקבע בהסדר שמסדיר את היחסים שבין מנהיגי הקהילה לבין הרבנים בקהילה. וכך נאמר שם, מנהיגי הקהילות ידונו בדברי ריבות וקטטות, כלומר סמכות השפיטה לדון בענייני עונשין, היינו אומרים, זה למנהיגי הקהילות וכנסות ועונשין, ודייני הקהילה, הדיינים בקהילה ידונו דיני ממונות, העניינים הכספיים ידונו בבתי המשפט, הדין שדנים על פי דין תורה שני הדיינים, ואין לדיינים להכניס ראשם בדברים הבלתי שייכים להם. זאת אומרת, הם קבעו ואמרו שכל אחד יתעסק בשלו, ושלא יחרגו מן הסמכויות שנקבעו להם. הנה לנו, במסע שלנו, מה שראינו, זה שראשית כל, יש אכן בסיס לסמכויות חקיקה בעולמה של ההלכה, ראינו מהי תקנת קהל, ראינו שתקנת הקהל נוגעת גם לתקנה כללית וגם לתקנות שהן סקטוריאליות יותר, וראינו שתוקפה של התקנה תלוי בהסכמתו של אדם חשוב, ובעניין זה ראינו שתי מחלוקות. האחת, האם הדרישה של הסכמת אדם חשוב נדרשת
הן לחקיקה הסקטוריאלית והן לחקיקה הכללית. ראינו שהעניין הזה שנוי במחלוקת, וכנראה שרוב הפוסקים סבורים שהדרישה הזאת היא דרישה כללית, אבל באידך גיסה ראינו שאשר להגדרתו של אדם חשוב, יש ויכוח גם בעניין הזה, האם כמו שהרשב"א אומר שמספיק שיש בעיר תמיד חכם כדי שכל חקיקה צריכה לעבור את שבט ביקורתו, והפרנס זה אפשרות חלופית לאדם חשוב, או שכפי שרוב הפוסקים נוטים לפסוק ולומר, התכונות האלו, הדרישות האלה הן דרישות מסתברות, שיהיה גם חכם, תמיד חכם, וגם ממונה על הציבור, ויכול להיות בהחלט אדם שהוא תמיד חכם גדול מאוד, אבל אם הציבור לא מקבל אותו כפרנס, כמנהיג, הרי שזה לא נותן להם את המעמד של אדם חשוב לעניין התנאי בתוקפה של החקיקה כפי שראינו. אז אני מודה לכם מאוד על הקשבה, ואם יש שאלות, אז בבקשה תפתחו מיקרופונים, ושאלות או הערות, אז בבקשה. רק לא כולם ביחד. מה עם הממונה על ההגבלים? סליחה? הממונה על ההגבלים, ואחורה הוא האדם שנקבע כמפקח הדברים כאלה. נכון, זה נכון, שבמדינת ישראל, במה שנוגע לעניינים מסחריים, שיש בהם יסוד של באמת פגיעה או בעולם המסחר, אז נקבע חוק מסוים לדבר הזה, ויש ממונה על הדבר הזה, נכון? יש חוק הגבלים עסקיים, אגב, הוא שינה את, האחרונה ראיתי ש... את חוק התחרות הכלכלית. או, חוק התחרות הכלכלית. כן. הערה אחת קצרה בבקשה, את מה שאמר פרופסור שוחטמן לגבי הסמכות של אדם חשוב, שהרבנות הראשית היא אדם חשוב, זה כבר, זה נאמר, או אני לא יודע אם קדם לו או לא קדם לו, רב אברום שפירא אמר את זה ביחס לתקנה של מזונות ילדים עד גיל 18 ולא עד גיל 15, התקנה הראשונה נתקנה בשנת תש"ד לפני קום המדינה, התקנה השנייה נתקנה בשנת תש"מ אחרי קום המדינה. רב אברום אמר, היה הרב הראשי, הוא אמר שבגלל שיש רבנות ראשית, אז לכן, גם אם לא כל הרבנים הסכימו, אם הרבנים הראשיים הסכימו זה מספיק. ולכן התקנה מחייבת. אני רק מזכיר שענייני מזונות במדינת ישראל, על פי חוק, נקבעים לפי דיני המעמד האישי, מה שנותן בהחלט כאן מעמד וסמכות לאינסטנציה ההלכתית בעניין הזה. לכן, קודם כל זה נכון מה שאתה מזכיר, זה נכון, אבל זה, אני לא חושב שמה שאמר הרב שפירא, או מה שקבע הרב שפירא, יכול להיות נכון לגבי כלל הנושאים שהכנסת עוסקת בהם בחקיקה. אולי הפוך, אולי זה ש-40 שנה אחרי שהרבנות הראשית החליטה משהו, אז הרב הראשי לישראל צריך נזקק להסביר עוד פעם שהעניין של מזונות שקבעו לפני 40 שנה זה שוב, זה בעל תוקף כי הרב הראשי קבע, זה מעמיד בפרופורציה קצת את היומרה להפוך את הרבנות הראשית למישהו שמאשר דברים שלא בגדר סמכותם. טוב, נכון. תודה רבה, היה מאוד מעניין. טוב, אז אני מבקש להודות לכם, ולפני שאתם עוזבים, אז אני רוצה רק להזכיר, שימו לב, שלחתי את זה בהודעה, שבדרך כלל המפגשים שלנו הם פעם בשבועיים. אבל לכבוד יום ירושלים שיחול ביום שני הקרוב, אז אנחנו הקדמנו את המפגש הבא והזמנו, והוא נענה להזמנתנו, את פרופסור אביעד הכהן שידבר על ירושלים במשפט, כפי שראיתם בהודעה. אז אתם מוזמנים כמובן, ומוזמנים גם להפיץ מסביבכם, ונתראה בשבוע הבא. ושוב, תודה לכם על ההשתתפות ועל ההקשבה, ולהתראות. להתראות, תודה. תודה רבה.